יש לי בחור 14-15 שנה נשוי באושר. איזה מישהי סיבבה לה את הקופסה, סיבבה לה את הקופסה. עובד איתה באיזו אותה עבודה, סיבבה לו את המוח, שיבשה לו את המוח. הוא מחזיק את זה חודש, חודשיים, מחזיק את זה, לא מספר. יום אחד הוא החליט לספר לי. אמר לי, רבינו, אני חייב לספר לך משהו. יש לי איזה מישהי שיבשה לי את המוח, הרב. ואני אוהב את אשתי, ויש לי אישה טובה ויפה, וילדים, ובניתי בית, ואני 15 שנה נשוי. ואני הרב, אני, אתה לא יודע, הכל טוב, הכל טוב, לא יודע, נכנסה זאת לך, שיבשה לי את המוח. אני ישר באותו רגע, התחלתי איתו ככה, טק, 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 טק. אמרתי לו, מה זה ייתן לך, מה זה ייתן לך? מה, יש לך אישה טובה? מילא היית אומר, אישה רעה? מילא היית אומר, רע לך, אתה כבר בא לך למות, לא יודע. מילא היית אומר, אתה לא יודע, יש לך אישה טובה. תעצור את זה. לאן זה הוביל? בוא אני אגיד לך מה אנשים כבר, מה אנשים עברו לפניך, לאן הגיעו? מה אתה צריך את זה? עשינו שיחת חברים של 4 דקות. עוד שיחה ועוד שיחה, ואני מאמין שעוד שיחה ועוד שיחה, הוא יתפקח, הוא יבין. אמרתי לו, תחסום אותה, תעיף אותה, לא שווה שום מיליונים שתעשה איתה ותאבד את הבית ואת הילדים שלך. ואני מאמין שעוד שיחה ועוד שיחה ועוד שיחה, ויום אחד הוא יגיד לעצמו, בואי נה, איפה הייתי? מה עשיתי? מה אני מפגר? איך הוא הגיע לזה? שיחת חברים. אדם יכול למנוע מעצמו לעשות את הטעות הכי גדולה, בזמן שיש לו חברים סביבו שיודעים לכוון אותו נכון. יודעים להציל אותו בזמן. אתם יודעים כמה אנשים היו רגע לפני לתלות את עצמם, לתלות אהרון? לתלות. הרב כהן, לתלות עצמם, לתלות עצמם. אומר לי, הרב, אני לא... חבר התקשר אליי בדקה 90, אמר לי, איפה אתה? אני רוצה להיפגש איתך. שיחה שישבנו שעה, שעתיים ביחד, סיבבה לי את המוח, היום אני אומר לו תודה רבה, הקדוש ברוך הוא שאני חי. יש לי רצון לחיות. אומרת התורה, גדול המלבין שיניו ומשקהו חלב. אתה יכול להביא לאדם חלב, הוא ישתה, אחרי דקה הוא יקיא אותו. הוא ילך לשירותים, יוציא אותו. עדיין יבוא לו למות. מה תעשה לו? שים לו לבן בשיניים, תחייך לו. אתם לא יודעים מה זה שיחה של חברים. למה אומרת התורה, עשה לך רב וקנה לך חבר? שאם הרב שלך יכול להיות חבר שלך, אתה זכית, אומר רבי נחמן, בכל הזכויות שיש בתורה. לא צריך מפעל הפיס. אם אתה יכול לבוא לדבר עם הרב שלך כמו חבר, זכית. אם אתה יכול לבוא לספר לו על המשבר שאתה עובר, הוא יכול לחבק אותך, לטף אותך, לתת לך עצה, להקשיב לך. זכית. לפעמים עוברים לנו מחשבות לא טובות. וזה מביא אותנו לדיבורים לא טובים. שיחת חברים יכולה להביא אותך למחשבה טובה, לדיבור טוב. איך מגיעה המחשבה הטובה? איך היא משתנה מרעה לטובה? דיבורים טובים. אתם לא יודעים כמה זה חשוב. יש לכם דאגה בלב? דאגה בלב איש? שכנה.